מגיפה, אנשים לא מבינים את זה. אומרים שרגע לפני שהשחר עולה, החושך הוא הכי חזק. בדימוי הרומנטי הזה ממתינים כולם לראות האם שיא התחלואה יישבר בימים הקרובים ויסמן את תחילת חיסולו של הנגיף הנבל. האם מי שמתחסן ממעט להדביק אנשים אחרים? תשובה תהיה בטווח של השבועות הקרובים. אם זה נכון ועושה רושם מהנתונים הראשונים שזה נכון, זאת הדרך שלנו לצאת מהמשבר. בזמן שאירופה מתמעמת עם חיסוני הקורונה, אנחנו זכינו בכרטיס הכניסה להיות אומת החיסונים של העולם. אבל האם יש לזה מחיר שלא ידענו עליו? אני יודע שהתוצאה היא כרגע שאנחנו מקבלים מיליונים של מנות לחיסון, שזה טוב וזה מצוין, ויש לי רק דברים טובים להגיד על זה, אבל אני לא יודע מה אנחנו נותנים בתמורה. לא נעשה פה שום מהלך להסתיר שום דבר, ההפך, זה נעשה כל הזמן מאוד בשקיפות. יש מאות חולים קשים, יש מאות מתים מדי יום, והשאלה האתית היא, האם אנחנו כחברה יכולים עכשיו להפקיע את זכויות הפרט כדי לקדם את הבריאות שלנו כחברה? זה מידע שאנחנו מפרסמים לציבור כל יום. אין מידע שעובר לפייזר שלא עובר לציבור. אספנו ארבעה מומחים וארבעה מחוסנים צעירים ברוח וטריים בנוגדנים כדי להבין איך מתנהל הדרבי הגדול בין משפט לרפואה, בין טובת הכלל לצנעת הפרט. אנחנו היינו שוני הניסיון שלהם. אני לא יודע. אני חושב שכן, אבל אני חושב שזה לגיטימי. אין לי בעיה. הבעיה היא שבגילנו אין לנו הרבה זמן לחכות שזה יבוא מהר יותר, בבקשה. משרד הבריאות פרסם בשבוע שעבר את המידע שהועבר לענקית התרופות, אך יש חלקים ממנו שהושחרו ולא פורסמו בציבור. מוסרים אינפורמציה על מיליוני מתחסנים. באיזה זכות מישהו חושב שהוא לא חושף את זה? וגם בימינו אין סלות. הדבר השני הוא, מה טיב המידע שמועבר? האם זה רק מידע סטטיסטי? נא תגלי לי משהו אחד שיש בהשחרות. לא הרבה. מה מסתתר שם? למה אסור לנו לדעת? יש שם דברים שקשורים להסכם מסחרי. מתי יסופקו איזה מנות, שזה משהו שאי אפשר להפיץ אותו. יש שם שמות של אנשים מפייזר. כל החלק של המידע הוא בכוונה גלוי ולבן, ושני הנספחים שקשורים למה בדיוק עובר, הכל גלוי. אז למה לדעת אחרי ולא לדעת לפני? עד שלא חותמים על הסכם כזה, אין טעם להגיד אנחנו הולכים לחתום על הסכם, כי זה היה מפוצץ את כל ההסכם. אני חושבת שאנחנו תורמים בזה בעצם לכל העולם. אני במקרה זה מוכנה לשמש שפן ניסיון. את עכשיו פה תאריך לידה? אנחנו רוצים לדעת שמה שיועבר לחברת פייזר ממאגר הנתונים שעדיין לא קיים, של האנשים שחוסנו, הדבר הזה לא חושף אותם לדברים שאנחנו לא רוצים שהם יהיו חשופים. כשכל העולם נלחם על מנות חיסון, למדינת ישראל יש מנות חיסון, בזכות הסכם שמטרתו לשתף מידע שיעזור לכל העולם, שהוא מידע שאנחנו מפרסמים לציבור. כמות המאומתים, כמות הנפטרים, אותו דבר, רק בצורה מסודרת, מועבר כדי לנסות להבין מתי המגפה הזאת מצליחים לשבור אותה. כשמספר המתחסנים מתקרב לשלושה מיליון, זהו שטר ששווה לא מעט תקוות שצריכות להיפרע. אבל השאלה מתי? אתמול הודיע פייזר שאולי צריכים המתחסנים לקבל גם מנה שלישית. גולי, כמה זמן לא התראינו? הרבה זמן, לא רק שאני, אני נורא נורא מתגעגעת אליי. את מתגעגעת אליי? תגידי לי. אם אתה צריך לשמוע את זה, אתה מדהים אותי. אנחנו נראה שכמות החולים הקשים והקריטיים יורדת, אנחנו נגיע למקום הזה. אבל חסינות עדר ממש, שבו אנחנו מרידים מסיכות ומתנהגים לגמרי כרגיל, זה לדעתי עד שלא יהיה חיסון לילדים, אנחנו לא נהיה שם. אני חוסנתי פעמיים, יש לי דרכון ירוק, בינתיים אני יכול לנסוע איתו עד המכולת וחזרה. אני חושב שזה יוריד את אחוזי התמותה והתחלואה, לא יחסל את הפרשה. אני תולה בזה תקווה גדולה והולכת להיות לי כנראה אכזבה גדולה. בניתי על זה שאם אני מחר אקבל את החיסון השני, אז בעוד 10 ימים כשלנכד ימלאו 20, אני אוכל סוף סוף לבקר. ועכשיו אני שומעת ששוב כנראה אני לא אוכל ללכת כי יהיה סגר. בואו תראו לנו את הנתונים האמיתיים, לא לי.
לאזרחים. יש גם אנשים שיודעים לעשות ניתוח אחר של הנתונים שאת סברתם אותם. באמת, אני בדקתי את זה בתנך ובדקתי את זה בספרי הרפואה. לא כל החוכמה שירדה לעולם מרוכזת כרגע אך ורק במשרד הבריאות ובצוותים המייעצים להם. אנחנו חוגגים שנה לשידוך המדכא בעולם בין האנושות לבין הנגיף. בואו נעצום רגע את העיניים ונדמיין איך ייראה העולם בדיוק בעוד שנה, בתקווה שהגט ייכנס לתוקף. אני מקווה שזה יהיה לפחות כמו שהיה לפני כן. קל מאוד להגיד, לחזור לנורמליות. Yeah. אישית, אני סבור שהרבה שנים לא יהיה לנו את הנורמליות שהכרנו לפני קורונה. אנחנו לא חוזרים לחיים רגילים, כי אני לא חושבת שזה יהיה לגמרי ככה, אבל אנחנו כן חוזרים לחיים שפויים, שהכל פתוח, בין אם בזכות חיסון או בזכות החלמה או בזכות בדיקות מהירות, אנחנו יכולים להתנהל בצורה נורמלית בעולם. אני די בטוח שנגיע, נגיד, ל-95% מהחיים שלנו קודם, אבל אני אדם אופטימי. אם אני יכולה ללכת לכותל, לשים פתק, אלוהים, תעזור לי שיהיה לי גם נכד. וכשאני אומרת את זה לנכד שלי, הוא אומר, תעזבי אותי, בשביל מה אני אגדל עכשיו ילדים? וזה כואב, הלב נשבר. ביי, ביי, תעשי שלום. איך אנחנו עושות נשיקה? ביי, ביי. העיקר שאת זה צילמתם.